שלום, היום אנחנו נדבר על הליך קבלת אשרת איש דת בישראל עבור ארגונים דתיים בינלאומיים אשר רוצים לקבל ויזה אשרה בשביל נציג שלהם כאן בישראל. שמי יהושע פקס, אני עורך דין במשרד עורכי דין כהן דקר פקס ברוש. אנחנו עוסקים בהגירה לישראל וייצוג לקוחות מול רשויות ההגירה ומשרד הפנים בארץ, ולעיתים נתקלים בארגונים דתיים בינלאומיים שבין אם הם רוצים להביא איש דת נציג מטעמה מחול או להאריך את האשרה בשביל אנשי דת קיימים, או שיכול להיות שהם קיבלו כבר סירוב על קבלת אשרת איש דת. אז עכשיו חשוב להבין שמדובר באשרה ויזה לכל דבר שנמצאת בחוק הכניסה לישראל, אבל כמו שאתם מתארים לעצמכם, אין הרבה אנשי דת מכל העולם שנמצאים בארץ, למרות שכמו שאתם יודעים, ארץ ישראל היא בעצם ערש הדתות המונותאיסטיות. יש פה הרבה מאמינים נוצרים, מוסלמים, גם בני דתות אחרות, בהאים, דרוזים, ולכן יש הליך וממש נוהל של משרד הפנים לקבלת אשרות עבור אנשי דת. אז הדבר הראשון שצריך להבין זה מי שמגיש את הבקשה זה הארגון עצמו בעצם. הארגון צריך קודם כל לקבל את האישור של משרד הדתות. אם לדוגמה מדובר בארגון נוצרי, אז יש מחלקה לעניינים נוצריים בתוך משרד הדתות, ואותו נציג בעצם בודק את הארגון, בודק שבאמת יש פעילות, שיש להם קהל מאמינים בישראל, שאותו איש דת משרת אותם בעצם, והוא מחליט אם כן או לא לתת את האישור העקרוני. דבר שני זה בוחנים את הנציג עצמו, את האיש דת עצמו, האם באמת מדובר באיש דת עם השכלה, עם תואר אקדמי או כל השכלה פורמלית שאותו ארגון מעניק. כלומר לא יעניקו את הוויזה הזאת לכל אחד. אבל אחרי שעוברים את שני המשוכות האלה, אפשר לפנות ל משרד הפנים, הארגון עצמו פונה למשרד הפנים, ממלא את הטפסים המתאימים ומגישים בקשה לאשרת איש דת. אם האשרה מאושרת, אז הוויזה ניתנת בעצם לשנה, כל פעם עד לחמש שנים. אחרי חמש שנים, כעיקרון, זה המקסימום של הוויזה הזאת, שנקראת ויזה מסוג א3, אבל כן יש מצבים שכן מעריכים את זה גם מעבר לחמש שנים. עוד דבר שחשוב לדעת זה שגם בני משפחה מדרגה ראשונה, כלומר בני זוג וילדים קטינים, יכולים לקבל ויזה כנלווים לאיש הדת. אז תודה על ההקשבה, ואם יש לכם שאלות, בבקשה תפנו אלינו.